2, 3. Hola, Leo! Felices fiestas! חג שמח! שלום ליאור, שמחנו לראות אותך. היה ממש כיף לראות אותך. התרגשנו. הופתענו. חלקנו דמה קצת. בעיקר צרחנו. ראינו שוב ושוב כמובן. נידינו פה 3 דליים. קודם כל את דוברת שפה חדשה, זה מאוד מאוד מפתיע ומהנה. כל הכבוד. בתקופה כל כך קצרה. מה אמרתם? לא צברת אנחנו אלא? ממש גאים בך. רכשת שפה חדשה. פה התאהבות, מה קורה? לא מילים. כולם בהלם. אנחנו ראינו עדיין... את הסרטון אנחנו עדיין- איזה 8 פעמים, אנחנו המשפחה היחידה שרואה סרטון של 6 דקות בחצי שעה. פשוט לקח לנו קצת זמן להבין מה את אומרת. לשמוע. מרוב התרגשות, אנחנו באמת רצינו הרבה פעמים לשמוע אותך ולראות את הסרטון. בשיתוף הפעולה של צחי. שכל הכבוד לצחי, להורים שתמיד דואג. והרעיון שלך האדיר, מה זה, איזה הפתעה, לא רק לראות אותך, לראות את כל החוגגים. דרום אמריקה. דרום אמריקה חסרה לנו, מברכים. אנחנו מברכים מקווים, את משפחת לוי, אנחנו מקווים שרבי, שהיה לך טוב שרון. אתמול. ואנחנו שולחים לך ברמניקוס! אבא. ועכשיו תור סבא. ליאורי, חג מצות שמח, שומרים לך את המצה עד שתחזרי. מיכל ומל כרגע לא נמצאים פה, אבל אנחנו נפתיע אותם גם ונראה להם. ונשמח לפגוש מה אותך הם בקרוב. הפסידו? מה הם הפסידו? ומקווים שאת נהנית. האמת? מצפים לשובך. אולי תגיד משהו בספרדית. תשמעי על עצמך, תצייני, תעשי חיים. תשלחי לנו הרבה תמונות תתחוללי. ומיילים. תתקשרי! ותתני לנו הרבה דברים. ואיפה תסחבי את כל הדברים אני לא יודעת. את כבר יודעת לאיזה כיוון המים מסתובבים בכיור, ליאור? אולי בארגנטינה זה הפוך. בוא תגיד צחי מזל תגיד לי. משהו. טוב, אז נתפרד שוב. בוא תכנן. תגיד חג שמח. רגע. תבלע. ליאור, חג שמח שיהיה לך. אנחנו מתגעגעים אליך, פה תחזרי כבר. אבל לא ראו אותך. חג חג שמח! פליסס פיסטס! אני גם פה. רגע, ושתיכנסי שלא יהיה לך קר. ותתמרחי. ביי, מותק, ביי. רגע, לא הספקנו להגיד